תודה שחזרתם אליי לשיעור האחרון שבו אנחנו פותרים כמה תרגילים נוספים בנושא של מרחב שורות ומרחב עמודות של מטריצה. אז בואו נצא לדרך. תחילה נזכר שוב בכמה מושגים והפעם נכתוב אותם קצת אחרת, בדרך שבה נשתמש בהם בשיעור הזה. A ו-B מטריצות מסדר M על N, מטריצות שקולות שורה, אז רו A שווה לרו B. במילים אחרות, אם A ו-B שקולות שורה, מרחב השורות של A שווה למרחב השורות של B. באותו אופן, אם הם מטריצות שקולות עמודה, אז כל A שווה לכל B. וזכרו, כל A פירושו רו at כל B פירושו רו bt ולכן רו at שווה לרו B, T. עכשיו נראה איך זה עוזר לנו לפתור את התרגילים הבאים. אז יש לנו מטריצה ריבועית מסדר n על n, הוכיחו הפריחו כל אחד מהסעיפים הבאים. אם A סימטרית רו A שווה לכל A? זו השאלה. אם A אנטי-סימטרית, אז רו A שווה לכל A? אם רו A שווה לכל A, אז A סימטרית או אנטי-סימטרית? שימו לב שג זה ההפך של א' ו... שילוב של א' וב' ביחד. טוב, בואו נפתור ונראה. הסעיף הראשון הוא נכון. הנה למה שווה רו A. כל מטריצה שאנחנו לוקחים, להסתכל על מרחב השורות שלה, זה כמו להסתכל בכל מטריצה על מרחב העמודות של a,t. אם אנחנו משחלפים, השורות הופכות לעמודות, ולכן מרחב השורות של a הוא בעצם מרחב העמודות של a,t. רגע, אבל a היא מטריצה סימטרית, ולכן במקום a,t בואו נציב a, במטריצה סימטרית a,t שווה ל-a. וקיבלנו כל A. רו A שווה לכל A. מרחב השורות של A שווה למרחב העמודות של A. אם אנחנו חושבים על זה, זה בעצם מאוד הגיוני. מה זה מטריצה סימטרית? כל שורה שווה לעמודה המתאימה לה. אז אם השורות שוות לעמודות, ברור שמרחב השורות יהיה שווה למרחב העמודות. אבל פה כתבנו את זה בצורה רשמית. בואו נראה. מה קורה עם ב', ואני מניחה שאתם כבר יודעים את התשובה, שגם ב' נכון, ובואו נראה איך כותבים את זה באופן רשמי. למה שווה רו a כמו כאן, כמו לכל מטריצה A, זה שווה לכל a,t. הפעם, במקום a,t, בגלל שהמטריצה היא אנטי-סימטרית, אנחנו נציב מינוס a. רגע, כל a שווה למינוס a. מה זה אומר מינוס a? שכפלנו כל עמודה במינוס 1. אז אם נעשה פעולות אלמנטריות על העמודות ונכפול אותן שוב במינוס 1, מה אנחנו נקבל? שלא משנה איזה מטריצה לוקחים, מרחב העמודות של מינוס A הוא אותו דבר כמו מרחב העמודות של A. ושימו לב שוב מה קיבלנו. רו A שווה לכל A, כמו שהיינו רוצ... רוצים לקבל. אז הנה הצלחנו להוכיח. גם פה זה לא מפתיע. הרי במטריצה אנטי-סימטרית כל שורה שווה למינוס העמודה המתאימה. ולכפול במינוס, זה שומר לנו על מרחב השורות, כי זה סוג של פעולה אלמנטרית. ממש לא מפתיע. ג' כבר לא נכון. במילים אחרות, אם אני יודעת שמרחב השורות והעמודות זהה, זה ממש לא אומר שהמטריצה חייבת להיות סימטרית או אנטי-סימטרית. בואו נראה דוגמה נגדית. קחו פשוט את המטריצה A ששווה ל-1, 2, 3, 4. בדקו על ידי דירוג לקנונית. שמרחב השורות של A שווה לכל המרחב R2, מרחב העמודות של A גם הוא שווה לכל R2, פשוט דרגו את המשוכלפת, אבל המטריצה A היא לא סימטרית, והיא גם לא אנטי-סימטרית, ולכן מצאנו דוגמה נגדית. בואו נעבור לתרגיל הבא, תרגיל 2. שוב יש לי שתי מטריצות מסדר N על N, ואנחנו רוצים להוכיח או להפריך את, המשפ... את המשפטים הבאים, את הטענות הבאות. האם רו A, B שווה לרו B? והאם כל A, B שווה לכל A? האם מרחב השורות של A, B שווה למרחב השורות של B? האם מרחב העמודות של A, B שווה למרחב העמודות של A? שימו לב, לא במקרה כתבנו כאן A וכאן B ולא הפוך. כי הטענות האלה אומנם כרגע נמצאות עבור מטריצות ריבועיות, אבל אם תיקחו שתי מטריצות A ו-B, שפשוט הכפל מוגדר, m על n, n על p למשל, עדיין השאלה תהיה רלוונטית. ואז נצטרך לכתוב כאן raw b כדי שזה יתאים בסדר, וכאן כל a כדי שגם זה יתאים בסדר. אז אנחנו עושים פה תרגיל על מטריצות ריבועיות, אבל זה לא חייב להיות מטריצות ריבועיות. העיקר ש-a כפול b יהיה מוגדר. טוב, אז מה אתם חושבים על א', תחשבו על זה רגע, ואני מקווה שתגיעו למסקנה שא' לא נכון. והנה דוגמה ממש פשוטה. קחו את A להיות מטריצת האפס, 2 על 2 למשל, קחו את B להיות I2, אז מה זה רו AB? 0 כפול B זה 0, רו AB, מרחב השורות של מטריצת האפס, זה פשוט מרחב האפס. וזה בטח שבטח לא שווה לרו B, שזה כל R2. אם B היא מטריצת היחידה, מרחב השורות של מטריצת היחידה זה פשוט R2. גם סעיף ב' לא נכון כמובן, ואני אשאיר לכם למצוא דוגמה נגדית שמאוד דומה לדוגמה שאני מצאתי בסעיף א'. והנה שני הסעיפים הבאים שאנחנו רוצים לדעת. האם רו אי בי מוכל ברו בי? בסדר, שווה? אנחנו יודעים כבר שלא, ראינו דוגמה נגדית. אבל מה עם החלה? האם רו אי בי מוכל ברו בי? האם כל אי בי מוכל בכל איי? זאת השאלה שעל הפרק. אז בואו נפתור. קימל ודלת הפעם נכונים, ושוב אני מזכירה לכם, אני לקחתי פה מטריצות ריבועיות. אתם מוזמנים בבית לשנות את המטריצות הריבועיות למטריצות, כך ש-a ו-b הכפל מוגדר, ולראות שעדיין נכתוב כאן רו"ם-b או קול a מבחינת הסדרים, הכל מסתדר יפה. אנחנו נסתפק פה רק במקרה הריבועי. אנחנו נוכיח את ד' ושוב אני ממליצה לכם מאוד להוכיח את ג' באופן דומה. למה בחרתי דווקא את ד'? נו, לא. כי יש לי הכנות של דברים שעשינו בעבר. אם אתם זוכרים, ראינו איזשהו טריק שכופל מטריצות באופן די מהיר ויפה, ומסתכל על הכפל מטריצות קצת אחרת. בואו נזכר בו ונראה איך זה עוזר לנו לפתור את הסוגיה בסעיף ד'. אז הנה כפל מטריצות בדרך קצת אחרת. אז יש לי פה מטריצה מסדר 4 על 3, אם אני רוצה לכפול אותה במשהו, אני כופלת אותה ב-3 על משהו, במקרה שלי 3 על 1. אז הנה, אנחנו כופלים ב-1, 0, 0. זוכרים כפל רגיל מה זה אומר? בואו נראה את זה. 1 כפול 1 ועוד 2 כפול 0 ועוד 3 כפול 0 זה הרכיב הראשון. 4 כפול 1 ועוד 5 כפול 0 ועוד 6 כפול 0 זה הרכיב השני וכן הלאה. אבל מה כתוב פה למעשה? שאחד כופל את העמודה 1, 4, 7, 3 שזו העמודה הראשונה של A. אפס כופל את 2, 5, 8, 2, שזו העמודה השנייה של A. והאפס השלישי כופל את 3, 6, 9, 4 שזו העמודה השלישית של A. וקיבלנו שלקחת את A ולכפול ב-1, 0, 0 פירושו. פעם אחת עמודה ראשונה, ועוד אפס עמודה שנייה, ועוד אפס עמודה שלישית. בואו נראה עוד דוגמה כדי שזה יישב לנו ממש טוב. ויוצא אגב בסוף, 1, 4, 7, 3. עכשיו נראה עוד דוגמה. אני כופלת את הפעם ב-0, 1, 2. על פי אותו עיקרון בדיוק, אנחנו נקבל 0 עמודה ראשונה, ועוד אחד עמודה שנייה, ועוד פעמיים עמודה שלישית. שזה יוצא לצורך החשבון 8, 17, 26 ו-10. רגע, איך כל זה עוזר לנו לכפול מטריצות A כפול B? אם אני רוצה לכפול A כפול B ושיהיה שווה ל-C, בואו נשתמש ב-A הזו, בואו נרכיב מטריצה B משתי העמודות האלה. הנה A והנה B, העמודה הראשונה של B זו העמודה הראשונה שפה. העמודה השנייה של B זו העמודה השנייה שהשתמשנו פה, ומה אנחנו מקבלים? במקום לכפול שורה עם עמודה, ואחרי זה את אותה שורה עם העמודה הבאה, אנחנו כופלים קצת אחרת. זוכרים? כבר דיברנו על זה. העמודה, השורה הראשונה של A עם העמודה הראשונה של B ייתן לי את האיבר הראשון. השורה השנייה עם, העמודה, עם אותה עמודה ייתן את האיבר השני, וכך אנחנו משתמשים בכל המטריצה A וכופלים רק בעמודה הראשונה ומקבלים את העמודה הראשונה של C. כל המטריצה A כפול העמודה השנייה ייתן לי את העמודה השנייה של C. זאת אומרת A כפול העמודה 1,0,0 נותן לי את העמודה 1,4,7,3. אבל רגע, מה זה עמודה 1, 4, 7, 3? זה אחד העמודה הראשונה, ועוד 0 השנייה ועוד 0 השלישית. אבל איך קראנו לזה? קומבינציה ליניארית, צירוף ליניארי. זה אומר שהעמודה 1, 4, 7, 3 היא צירוף ליניארי של עמודות המטריצה A. מהו הצירוף הזה? פעם אחת עמודה ראשונה, ועוד 0 השנייה, ועוד 0 השלישית. רגע, ומה זו העמודה השנייה של התוצאה C? אה, זה הצירוף לינארי של עמודות A. איזה מין צירוף לינארי? אפס פעמים עמודה ראשונה, פעם אחת עמודה שנייה, ועוד פעמיים עמודה שלישית. במילים אחרות, כל עמודה של C היא צירוף לינארי של עמודות A, ולכן, נמצאת במרחב העמודות של A. העמודה 1, 4, 7 שייכת למרחב העמודות של A. העמודה 8, 17, 26, 10 שייכת למרחב העמודות של A. היא צירוף ליניארי של עמודות A. באופן כללי, A כפול איזושהי עמודה J של B תיתן לי את העמודה ה-J של C. וה-B הזה אומר לי איזה צירוף ליניארי של עמודות A אני צריכה לקחת כדי לקבל את העמודה cj. ולכן, המרחב הנפרס על ידי עמודות c מוכל במרחב הנפרס על ידי עמודות a. הוא מוכל שם, הוא לא שווה לו, אבל הוא בהחלט מוכל בו. במילים אחרות קיבלנו שכל a, b, לא לשכוח שC, שc היה a כפול b. לכן, מרחב העמודות של c, כלומר של a, b, מוכל במרחב העמודות של A, כי כל עמודה של C היא צירוף לינארי של עמודות A, הנקבע על ידי העמודה המתאימה במטריצה B. אני מקווה שהנושא הזה ברור, אנחנו רק הדגמנו פה, אבל הנושא הזה מראה באופן כללי למה זה נכון, והמטריצות כאמור לא חייבות להיות ריבועיות. הנה בדוגמה שלנו יש לי מטריצה 3, 4 על 3, כפול שלוש על שתיים, שנותן לי ארבע על שתיים. זהו, עכשיו אתם תנסו לכתוב את סעיף ג', זוכרים? סעיף ג' עובד על השורות. תזכרו איך זה הולך במקרה של שורות. עכשיו, בואו נראה מסקנה מסעיף ד'. תהי A מטריצה מסדר M על N עם איברים בשדה F. אזי, למערכת המשוואות הליניארית AX שווה ל-B יש פתרון, אם ורק אם. b שייך לכל a. כלומר, אם ורק אם b הוא צירוף לינארי של עמודות a. למערכת AX שווה ל-B יש פתרון, אם ורק אם b הוא צירוף לינארי של עמודות a. בואו נראה הוכחה. הנה ההוכחה. כיוון ראשון. נתון שלמערכת a שווה ל-B יש פתרון. מה זה אומר? אנחנו רוצים להוכיח ש-B שייך לכל A. אז הנתון של המערכת יש פתרון אומר שקיים V ב-FN, כך ש-A כפול V שווה ל-B. ה-V מוצב במקום ה-X ונותן לי את B, זה הפתרון שלנו. לכן, אנחנו מקבלים לפי סעיף ד', יש לי מכפלה, A כפול V שווה ל-B. לכן, כל A,V, שזה בעצם כל B, מוכל בכל A. זוכרים מה אמר סעיף ד'? כל A,B מוכל בכל A. כל A,V מוכל בכל A. אבל A,V זה B, ולכן כל B מוכל בכל A. רגע, מה כתוב כאן? זה אומר ש-B שייך לכל A. אם המרחב הנפרס על ידי B מוכל במח... במרחב העמודות של A, בפרט B שייך למרחב העמודות של A. סיימנו כיוון ראשון. מה הכיוון השני אומר? נתון ש-B שייך לכל A, כלומר B הוא צירוף לינארי של עמודות A, צריך להוכיח שלמערכת AX שווה ל-B יש פתרון. יש לי צירוף לינארי של העמודות, אני רוצה למצוא פתרון. אז מהנתון, מה זה אומר ש-B שייך למרחב העמודות של A? זה אומר שקיימים סקלארים, Alpha 1 עד Alpha N בשדה, כך ש-B שווה Alpha 1, A1 ועוד Alpha N, A N. B הוא צירוף לינארי של A1 עד A N. כשמי זה A1 עד A N? נכון, עמודות המטריצה A. רגע, מה שכתוב כאן אפשר לכתוב קצת אחרת. עמודה כפול סקלר ועוד עמודה כפול סקלר, אפשר לכתוב את זה אחרת. איך? בבקשה. נכתוב את זה בצורה הבאה. A, המטריצה A, שאלה העמודות של ה-A1 עד AN, כפול Alpha 1 עד Alpha N, כי זה, זה אומר Alpha 1 פעמים עמודה ראשונה, ועוד Alpha 2 פעמים עמודה שנייה, ועוד Alpha N פעמים עמודה N. וכל זה מה נותן לנו? כתוב פה B. ולכן כתוב כאן ש-a כפול האלפות שווה ל-b. מה זה אומר? נכון, זה אומר שלמערכת יש פתרון. מי הוא הפתרון v שלנו? נכון, אלפא 1 עד אלפא n. זהו, סיימנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. הנה, a כפול x שווה b. זו המטריצה, מחיים נעלמים שווה ל-b, מערכת משוואות ליניארית. בואו נפתור. נבנה מטריצת מקדמים מורחבת, נדרג, דירגנו לקנונית, קיבלנו 1, 1, מינוס 1. מה זה אומר? זה אומר x שהוא אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3, שווה ל-1, 1, מינוס 1, 1, הוא פתרון של המערכת a כפול x, שווה b. כלומר, אם אני אקח את המטריצה a, ואני אכפול בעמודה 1, 1, מינוס 1, מה אני אקבל? נכון, אני אקח את A, אני אכפול בעמודה הזו, מה אני אקבל? את העמודה 0 3. 0, 3, 6, 1. רגע, מצד שני זה יהיה גם שווה 1 כפול העמודה הראשונה, ועוד 1 כפול העמודה השנייה, ועוד מינוס 1 כפול העמודה השלישית. וכל זה ביחד נותן לי 0, 3, 6, 1. ולכן, שימו לב מה כתוב כאן. מערכת משוואות, הפתרון זה 1, 1, מינוס 1. כשלוקחים את A וכופלים ב-1, 1, מינוס 1, 1, מקבלים צירוף לינארי של העמודות, שבסוף נותן את העמודה B. במילים אחרות, קיבלנו שלמערכת יש פתרון, אם ורק אם, B הוא צירוף לינארי של העמודות A. 1, 1, מינוס 1 קיים, יש פתרון. יש פתרון, יש צירוף לינארי. שניהם הולכים ביחד. זהו חברים, סיימנו להפעם, נתראה בשיעור הבא.